היי, אני סוזי, סטודנטית למדעי התנהגות במסלול האקדמי המכללה למינהל. במסגרת פרויקט The Leaders נבחרתי להתמחות בחברת סונול. בואו אחריי. אתם בטח יודעים שסונול היא חברה מובילה בתחומה, אבל מה שאתם לא יודעים זה שסונול חוגגת השנה 100 שנים. במסגרת ההתמחות שלי אני נחשפת לכל התחומים של משאבי אנוש, גיוס והשמה, רווחה, פיתוח ארגוני. בעצם ניתנה לי הזדמנות להבין לאיזה תחום אני הכי מתחברת. זה האגף שבו אני מתמחה, בואו תראו. בואו תכירו את המנטוריות שלי, צוות משאבי אנוש. היי, מה העניינים? אחת החוויות הכי משמעותיות שעברתי במסגרת ההתמחות זה שהתלוויתי לסמנכ"לית משאבי אנוש לבית משפט. ממש ראיתי איך הדברים קורים באמת. זה מה שבעיניי מייחד את פרויקט The Leaders. אם הייתי רק נכנסת לעבודה, הייתי רואה משהו אחד, קטן, אבל פה ניתן לי הזדמנות בעצם לראות את הכל. במסגרת הלימודים שלי, אני לומדת תואר שני בייעוץ ארגוני. האמת, בכלל לא ציפיתי. אבל נחשפתי כאן גם לעולם הפיתוח הארגוני, ואז הבנתי שאני בדרך הנכונה.